שלום חברים, אני עודד תאומי ואני רוצה להזמין אתכם למסיבה שעורכים לכבודי לקראת יום ההולדת 80 שלי. נזכר בתפקידים ששיחקתי עם מיטב הפרטנרים שלי לאורך השנים. נספר את הסיפורים שמאחורי הקלעים. אבל אני יודע שאני בתוך איזה חוויה אדירה. אדירה של רגשות וחופש, ובאמת, אני שוחה באיזה עולם שאני לא ידעתי שהוא קיים בכלל. נשמע את השירים ששרתי. בני השש ובני השבע, אלפת, אלפת, מציירים בגיר וצבע, אלפת, אלפת, אוקי, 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 עוד מלך השש, עוד מלך השש. בואו להתרגש איתי.